פה זה הפתח של קברו של דוד המלך, מלך ישראל, וכאן עיני כל העולם נשואות לומר את פרקי התהילים שחיבר כאן ברוח הקודש דוד מלך ישראל חי וקיים. זה המנורה שניצבת פה בימי החנוכה, במדליקים את נרות החנוכה, פרסומי ניסה, מגיעים פה גם יהודים וגם הרבה גויים מכל אומות העולם, ורואים את הניסים והנפלאות במקום הזה, המנורה שמסמלת את הסמל של העם היהודי. אנחנו נכנסים כאן כעת לתוך ההיכל של קברו של מלך דוד המלך, פה מתפללים כעת תפילת מנחה. אמן. המצבה של דוד המלך פה בצד ימין, אתם רואים את החלל הזה, החלל הזה בין המצבה לקיר, תחת המרצפות הללו יש את הפתח של המערה שמובילה לתוך קברי המלכים. לפני כמה שנים שעשו פה שיפוצים רשות העתיקות, חשפו פה גרם מדרגות, שהמדרגות האלו מכוסות עם שקי חול, והם נכנסים, מובילים עד לתוך קברי המלכים. אמן יש מרבה מברך לעולם ולעולמי עולמיה יתברך. לתוך קברי המלכים. בעצם, ארבע שורות האלו, ארבע שורות האלו הם אבנים, אבני גבעון. ככה הם נקראים בשפה המקצועית. אבנים לא ישרים. מתקופת הברזל 2, זה נקרא בתקופה, בשפה המקצועית, מתקופת בית ראשון, דוד המלך. בנביא כתוב שדוד המלך, כשמחזיר את הארון מהפלישתים, הוא מביא את זה לתוך עיר דוד, ויבן לו בית וית לו אוהל בתוך עיר דוד. זה המקום הזה, כך כותבים שלושה מהראשונים, רבנו היסטוריה פרחי, תמיד הרמב"ן, כותבים שדוד המלך הכין פה את האוהל הזה, לכבוד ארון ברית השם שהיה מונח פה במשך 44 שנה עד שבנה שלמה המלך את בית המקדש והעלה את הארון ברית השם מכאן לבית קודש הקודשים. ארבע שורות האבנים האלו הם מתקופת דוד המלך. בזמן דוד המלך השורות האבנים הקטנות האלו לא היו. היו פה יריות בד, כמו שכתוב בנביא שהיה יריות בד, ו הבנים האלו נבנו בתקופות מאוחרות יותר, בתקופות האחרונות. עם ישראל אומר פרקי תהילים, מתפלל, הולכים לכותל המערבי, נוסעים למירון, נוסעים לאומן, נוסעים לכל המקומות שבעולם, משתמשים עם פרקי דוד המלך, אבל שוכחים להגיע למקום הזה. איכן שדוד המלך חיבר את ספר התהילים, איכן שהוא תמון, איכן שהוא היה גר, ופה הוא חיבר את פרקי התהילים, שוכחים לבוא לפה. לומר את פרקי התהילים. הרי כמה מיוחד הדבר לומר את התהילים במקום שחיברו אותו. שתי דקות מהכותל. שתי דקות מהכותל. הכותל המערבי נוערים אלפים רבבות ביום, ופה נוערים מתי מספר. אנשים שוכחים. אנחנו נמצאים פה בפתח של המערה הראשית של קברי מלכי בית דוד, ובראשם דוד המלך. אם תסתכלו טוב, פה אפשר לראות את המדרגות החצובות בסלע, שגם הארכיאולוגים טוענים שהחציבה הזאת היא חציבה מתקופת דוד המלך. רואים פה את הכניסה המרכזית לתוך קברי המלכים. אם נלך לכיוון הזה בצד ימין, בצד שמאל, אנחנו נראה את הפתח הראשי. זה הפתח הראשי של קברי המלכים. ולדאבוננו, גם על הפתח הזה קמו הנוצרים וסגרו אותו מכל הצדדים, כמו שאתם רואים פה. סגרו אותו מכל הצדדים ולא מרשים ליהודים להיכנס למקום הזה. והם טוענים בחוצפתם שפה זה הכנסייה הראשונה והוותיקה שהייתה פה. זה החוצפה הנוראה שלהם. כי הם לא מרשים שהיהודים יתחברו אל דוד המלך ויבואו יהודים ויבקשו את הגאולה של עם ישראל. ולכן אני קורא לעם ישראל, בואו, בואו בהמוניכם,
תבואו לפה, לתוך המערה, לתוך הציון, תאמרו את פרקי התהילים, תבקשו את הישועות לעם ישראל. אנחנו יודעים שמסדר הישועים בוותיקן מעוניין בכל ההר הזה כדי להקים פה את ותיקן מספר אחד. מה הסיבה? מכיוון שלדעתם פה מקום הולדת הכנסייה. למה הם דוחפים פה? למה יש פה ארכיאולוגיה ממומנת והמטרה שלה היא להוכיח לעם ישראל שעיר דוד נמצאת למטה ולא פה? כדי לקחת לעצמם את המקום הזה, הם הצליחו להטות את עם ישראל, הצליחו להרדים אותו, ולכן אנשים לא מגיעים לפה כמו שמגיעים לרשבי או למקומות אחרים. מסיבה אחת, כי עם ישראל סבור שבאמת עיר דוד נמצאת למטה בוואדי, אבל כל אדם יודע, כל מי שטיפ טיפה חקר יודע שכאן יש לנו עדויות ארכיאולוגיות, יש לנו מסורת במקום הזה, ובעצם הם מנסים להרדים את עם ישראל והם הצליחו. הם הצליחו, העובדה שלא מגיעים לפה כל כך הרבה אנשים. המטרה שלהם, כפי שאמרתי, כאן קמה לשיטתם הכנסייה בראשיתה. הם רוצים לאחד אותם מחדש את כל הפלגים השונים. ויש פה הסכמים מתחת לפני השטח בין מדינת ישראל לוותיקן. זה התחיל בתקופתו של שמעון פרס מול האפיפיור בוותיקן. וזה נמשך. וכרגע הם קיבלו רשות להקים פה גן יווני. והם כבר התחילו להקים קפלה כאן תת-קרקעית במקום הקודש של דוד המלך. אנחנו יודעים שפה נמצאים האוצרות, אנחנו יודעים שדוד המלך עצר כדי ושמר אותם שלמה המלך לבית המקדש השלישי. אנחנו יודעים שיש פה חפירות שמתעלמים מהם, חפירות שהכנסייה עושה, כנסיית דור מציון, והיא נתגלתה כ-600 מטר אורך. ואתם טוענים שזה בחסות רשות העתיקות? אנחנו טוענים שזה בחסות רשות העתיקות, כי אין ספק שהם יודעים מה קורה פה, ואין ספק שעיריית ירושלים נאלצה להעלים עין מסיבה אחת, כי קיבלה מגבוה הוראות, ואין ספק שחותרים תחת היהדות ואושיותיה, ואנחנו בתרדמת. זו שהפשע הגדול בחפירת מנהרה ובהשתקת העניין, זה שבעצם יש פה השמדה של ראיות ארכיאולוגיות שמדובר כאן במקום שיש לו זיקה לעם יהודי, וגם לך תדע כמה אוצרות הם מוציאו מפה ולקחו ונכסו אותם לוותיקן. מה אנחנו הולכים לראות עכשיו? הולכים לראות את בית הגיבורים, שזה בית הנשק. זה ראיה ארכיאולוגית שכאן בעצם זה הר ציון, וזה עיר דוד, נמצאת פה למעלה על ההר. והכל קורה בעצם מתחתנו. נכון. אתה עכשיו דורך על... אתה נמצא... כאן זה מתחת לאולם, ממש כאן זה מתחת לאולם. מגרש כדורסל? כן. זה... פה המגרש כדורסל הוקם ממש מתחת לאולם. לאולם של דוד המלך, שלמה המלך, חזקיה המלך יהודה, והיוונים פה באים לשחק כדורסל כדרכם. אתה יכול לראות כאן את הממצא הארכיאולוגי הזה, הוא לא נחפר, הוא מוזנח. איך ייתכן שבירושלים עיר הקודש, על הר ציון, ממצא ארכיאולוגי כל כך יקר לעם ישראל, לא נחפר, לא נחקר, נשאר מוזנח, ארכיאולוגים לא מגיעים לפה. יש טאבו, אסור לחפור, אסור לחקור, אסור לגלות שזה שייך לעם היהודי. בוא תראה את הצורה של כאן. הם כיסו, אתה רואה את הניילון הזה פה? הם כיסו את זה ושמו פה איזה אבן שמכסה מגן דוד, פתח של מגן דוד, כדי לחסות את זה לפני התיירים. אבל כל המקום הזה שאתה רואה, זה נקרא בית הגיבורים, שממוקם ממש לצד החומה השלישית. כאילו אנחנו, החומה השלישית בתקופת הבית השני הקיפה את האזור הזה. אז כאן אנחנו רואים את בית הגיבורים, שבית הנשק של דוד המלך. יש שם פתח, מה זה? כן, זה מה שקורה כאן. חלון. שם פתח בצורה של מגן דוד, אבל הם שמו פה אבנים. אתה רואה את האבנים האלה? כן. אלה אבנים שהם שמו, סלעים שהם שמו כדי לחסות את זה. גם החריבו את זה. החריבו את זה, כן. הם החריבו את זה. ארכיאולוגי מוזנח בצורה מכוונת, וזאת הוכחה שרשות העתיקות בעצם נשלטת על ידי הקרן לישראל החדשה. זאת אומרת, הקרן לישראל החדשה בוחשת כאן. אין ספק. אין ספק בכך שהגורמים הללו הם פועלים לטובת הוותיקן, לטובת מסדר הישועים בוותיקן, שנותן הוראות ושולט בעם ישראל, לצערי. גם אנחנו נמצאים בגלות, בוא
לא, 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 לא נשכח את זה. אנחנו פה הרבנים שמתכנסים פה בקבר דוד המלך בהר ציון, מוחים בתוקף על הביזיון הנורא של הכנסייה הנוצרית, שחפרו מנהרה תת-קרקעית בתוואי של המערות הקבורה של מלכי בית דוד, דוד המלך, שלמה המלך, חזקיהו המלך, וכן כל מלכי בית דוד. הדבר הזה, לבנות מנהרה שהולכת בתוך תוואי הקברים, זו ביזיון נורא. אנחנו לא יודעים מה רצו אותם אלו שחפרו, אבל חשפנו פה מנהרה שהולכת כמה מאות מטרים מהקצה של קברי המלכים עד לתוך הכנסיית הדר ומציאה. יש בידינו עדויות חותכות שהגורמים הרשמיים יודעים ובכוונה מעלימים עין מכל מה שנעשה פה, וזה מתבטא גם בחיי היום-יום, בריבוי של קבוצות גויים שנכנסים פה לתוך קבר דוד המלך עם צלבים ומצטלבים מול הקבר בצורה שמבזה כל קבר יהודי, בפרט של מלך המשיח דוד המלך. במקום הזה ככה נותנים לתת לגויים להיכנס ולבדות את המקום בגיבוי השלטון של מדינת ישראל, ועל כך אנחנו גם מוחים. ישבנו בישיבת ועדת הפנים, תזכר לטוב, מירי רגב הייתה יושבת ראש ועדת הפנים, והיא קלפה והיא גילתה את כל השקר של משרד החוץ, אז בזמנו אני חושב שזה היה אלקין, אני ישבתי באותו ישיבה, את הרצון שלהם למסור את המקום לוותיקן, למסור את קדשי ישראל, למסור לאומות העולם, אז למה באנו כאן לארץ ישראל? ובלב הדגל שלנו, שזה הסמל של האומה שלנו, ישנו מגן דוד, לא סמל אחר. אז אני קורא לכל עם ישראל, לכל יהודי, בואו לכאן במונחים, לומר כאן את התהילים אצל דוד, מלכה המשיחה, ולומר את התהילים במקור, אז הישיות יבואו גם כן מהמקור.